מחביבים, כאן יונתן בסרטון חדש של טייר מרקר. בוא נתחיל. הוא עושה סרטון כל יום והוא משקיע ממש, אני עלי עבוד שבמלאכים שהוא גם קצת חייב in the game חייב מקריטה, אני מעדיף את אבי, אז את אבי חייב, את השתיים האחרים לא. שון שהוא מטורף. בוטמנס מטורף. סולטי זה סבבה. בתקופה הטובה שלו הוא היה מטורף. מטבו מטורף בתקופה הטובה שלו של המיינקראפט. ודילן. הוא משקיע מלא כסף על הסרטונים והוא די טוב, אז נראה לי ערוץ שבמלאכים. ופייבולוף היקר מטורף נראה לי. תגיבו בתגובות עוד שמות של יוטיוברים שאני יכול לשים פה, וזהו.